שלום חברים, היום אנחנו רוצים לדבר על אבולוציה. אז יש אבולוציה, אבל יש גם אלוהים. בואו נראה איך הדברים מסתדרים. מצד אחד אנחנו יכולים לראות בן אדם נולד עם שש אצבעות. בן אדם נולד עם שיער בפנים. כולו שעיר. ילדה נולדת עם שיער בפנים. זאת אומרת, זה תכונות שחוזרות על עצמם. אוקיי? זה יכול לקרות כמה פעמים בהזדמנויות שונות. ילד עם זנב. אנחנו רואים שיכול להיות תהליך של משהו משונה, שינוי אבולוציה. אם אתה היית רואה עכשיו בן אדם שכולו שעיר ועם שש אצבעות ועם זנב, אתה היית אומר זה משהו אחר, אוקיי, זה כבר לא בן אדם. ואז שינויים כאלה מסתברים במשך אלפי שנים ונהיה מלא גיוון של חיות, אוקיי. התיאוריה הזאת היא לא מסבירה איך מעץ נהיה בן אדם. כי עצים, אנחנו לא צופים בהם שהם מביאים חיות. זה פשוט אין את זה בתצפיות. בבני אדם אנחנו רואים, בן אדם הוליד עם שש אצבעות. בעצים אנחנו לא רואים את הדבר הזה, אוקיי? לכן יש פשלה בתורת האבולוציה שאמרו לנו. ודבר שני, תיאוריית האבולוציה שלהם מסבירה אחרי שכבר יש התחלה, עכשיו יש מוטציות והשינויים האלה מסתברים במשך מיליוני שנים, וככה נהיה. אבל איך נהיה ההתחלה? ואני אומרים, אוקיי, זה הביוגנזה. אני לא מסביר איך נהיה ההתחלה. זאת אומרת, שמש התפוצצה וכל הדברים האלה. איך נהיה השמש? איך נהיה החוק שהיא יכולה להתפוצץ בכלל? מי בורא את החוקים פה בעולם? את החוקי טבע, מי בורא אותם? איך הם נהיים? לכן אנחנו צריכים להתחיל מאפס. נגיד שיש כלום. אנחנו רוצים לדעת איך נהיה ההתחלה של הכל. אבל נגיד שהיה כלום, זה המינימום. כלום הוא עדיין מוגדר. מה זה כלום? נפח ריק. יש לי כלום ביד. נפח ריק, יש פה אוויר. או שנגיד שכלום זה אפילו לא נפח ריק. אז כלום אפילו לא נפח ריק. אוקיי? נגיד, זה עדיין מוגדר. מה מגדיר את הדברים? אתם מבינים שאפילו אם היה כלום, עדיין היה משהו שמגדיר את הדברים? חוק. החוק שמגדיר את חוקי הטבע קיים בכל מקרה. חוק שמגדיר מה זה כלום. אז אם הוא גם ככה מגדיר, אז הוא מגדיר שלא יהיה כלום. שיהיה שמש, וירח, וכוכבים, וכוכב לכת, וחיות, והכל. אתם מבינים? הוא מגדיר פשוט. הוא מגדיר, צריך להיות פה בן אדם, נהיה פה בן אדם. צריך להיות פה חתולה, נהיה חתולה. צריך להיות, אתם מבינים? והבריאה מתרחשת עד היום, כמו שאמרנו בסרטון על הוכחה מוחצת לקיום הבורא. אז צריך להיות פה שמש, נהיה שמש, היא צריכה לזוז במסלול. נהיה מסלול. יש משהו שמגדיר והוא לא יכול להתעלם מעצמו, הוא מוכרח להיות קיים בכל מקרה, כמו שראינו עכשיו בתיאוריה שבדקנו מה היה קורה אם היה כלום. עוד דרך להסתכל עליו ולראות שהוא מוכרח להיות, יש חוקים שהם לא זקוקים לבורא. למשל החוק שפרדוקס לא יכול להתקיים, משהו שסותר את עצמו לא יכול להתקיים. אם הוא סותר את עצמו אז הוא כבר לא קיים. אז זאת אומרת פרדוקס לא יכול להתקיים, החוק הזה לא זקוק לבורא, הוא מוכרח להיות קיים. זאת אומרת, כל דבר שהוא לא זקוק לבורא, אנחנו משייכים אותו כפונקציה של הבורא. הבורא יש לו תכונות. כל מה שלא זקוק לבורא. הזמן. הזמן זה להתקדם לעבר הרגע הבא. היכולת להתקדם לעבר הרגע הבא ולעבר הרגע הבא ולהשתנות בדרך. כשאני מתקדם מרגע לרגע, איך אני יודע שיש הבדל ביניהם? יש שינוי. אז הזמן מאפשר שינוי, הזמן מאפשר התפתחות, הזמן מאפשר הכל. אתם יודעים מה קוראים למשהו שמאפשר הכל? הבורא, תכונה של הבורא. אז לבורא יש לו כל מיני תכונות, הוא מגדיר את הכל, הוא עצמו מוגדר מעצם היותו, לא יכול להיות אחרת. הוא מאפשר הכל, כמו שראינו שהזמן מאפשר הכל, והוא לא יכול להתעלם מעצמו. אתם מבינים? הוא מודע לעצמו, אני מגדיר הכל. גם אם היה כלום, אני מגדיר מה זה כלום. זאת אומרת שהבורא מוכרח להיות קיים. האם זה אומר שהכתובים שהיהודים מאמינים בהם מייצגים את רצון הבורא? לא. האם זה אומר שהנוצרים מייצגים את רצון הבורא? לא. האם זה אומר שהמוסלמים מייצגים את רצון הבורא? לא. אוקיי? זה רק אומר שיש אלוהים, אוקיי? יש בורא, יש חוקי טבע שהם בוראים פה בעולם. יש כל מיני סוגים של חוקי טבע. יש טבע של הבורא, יש טבע של האדם, יש טבע של החתולה. יש טבע של העץ, יש טבע של זה. אבל כשאנחנו אומרים חוקי הטבע, טבע בכללותו כולל את הכל.
אז הטבע כולל גם את הטבע של הבוראים, גם את הטבע של הנבראים וגם את הטבע של היצורים. זאת אומרת, יש חוקי טבע שהם טבועים בבורא, יש חוקי טבע שהם טבועים ביצורים כמוני, ויש טבע שטבוע בנבראים. נבראים זה אלה שממשיכים להיברות עד היום. אני שותף לבריאה בגלל שיש לי בחירה. אני יכול לבחור האם להתחתן או לא להתחתן, האם להביא עוד ילדים שדומים עם הגנים שלי. אני יכול לבחור האם לאכול תפוז אבו סורה או לאכול תפוז עם בליטה. אני יכול לבחור את הדברים האלו, אתם מבינים? וזה ישפיע, מה שאני אוכל משפיע על הצאצאים שלי, משפיע עליי, משפיע על הגוף שלי. אז אני שותף פה לבריאה, אוקיי? אני שותף פה למה יצא ממני. יצא ממני מוטציות, בנות עם קרום בתולים, או שיצא ממני משהו שלם. אתם מבינים? אז אני מקווה שעשיתי לכם סדר בעניינים. יש אבולוציה, אבל יש גם אלוהים. יש התפתחות. ההתפתחות היא באותה רמת חיים. זאת אומרת, רמת חיים של דומם נשארת דוממת. רמת חיים של צומח נשארת צומח. רמת חיים של חיה נשארת חיה. זה מה שאני רואה היום. יכול להיות שבעתיד יהיה אחרת. אבל בינתיים אנחנו לא רואים שינוי מצומח לחי. ומה שקבע את החוקים שמאפשר את השינוי הזה, בכלל זה הזמן, הבורא. הזמן מאפשר שינויים. אז עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ואני אדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין אתכם. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ מהשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.